Adrian wants to forget about that man, the cruel father that you were. There, this is the father Adrian wants to see. But has he ever even existed? Of course he existed. I was the father who became Hawkmoth in order to save the woman he loved and give back Adrian the mother he deserved. You and I are the same, Marinette. You said it yourself on the final day we faced each other. We both want the same thing. We want Adrian to be happy. אם התכוונת למה שאמרת קודם, אז שנינו רוצים את אותו הדבר. אנחנו רוצים שאדריאן יהיה מאושר. קודם כל, הסרטון מכיל ספוילרים מהסדרה המופלאה, הרפתקאות ליידי באג, שעלולים להרוס לכם את הצפייה, לכן יש לשקול לפני אם אתם רוצים לראות ספוילרים. צפייה מהנה. אני מזכיר לכם, יש לי אתר אינטרנט שבו אפשר למצוא את כל המידע על הסדרה, כולל חדשות המופלאה, הסרטונים והתיאוריות החדשות שלי, תקצירי פרקים והכי חשוב תאריכים לפרקים הבאים. אפשר למצוא שם מידע על כל פרק, ובנוסף, ידידים טובים שלי פתחו אתר לצפייה בסדרות ובסרטים מדובבים לעברית ומתורגמים באנגלית. ממליץ לכם לעיין בו ולהירשם אליו. אם אתם לא מוצאים באתר סדרה או סרט מסוים, אתם יכולים לשלוח בקשה למנהלים והם יבדקו את הבקשה שלכם. הקישור לאתר שלהם בתיאור. קודם כל, הסרטון מכיל ספוילרים מהסדרה המופלאה, הרפתקאות ליידי באג, שעלולים להרוס לכם את הצפייה, לכן יש לשקול לפני אם אתם רוצים לראות ספוילרים. צפייה מהנה. שמתי בתיאור הסרטון קישור לצפייה בפרק עם כתוביות בעברית. אני ממליץ לצפות בו לפני שאתם צופים בסרטון. פרקים 22 ו-23 כל כך קשורים אחד בשני שחשבתי שאולי אני אעשה סרטון משולב שלהם. אני מזכיר לכם, ניתן לצפות בפרקים באיזה סדר שתרצו, אין להם סדר כרונולוגי. אז, בסוף עונה 5 חיפושית שחורה נלחמה בקרב 1 על 1 מול מונרך. בקרב היא גילתה שהוא בעצם אבא של אדריאן, גבריאל אגרסט, ושהוא רוצה להחיות את אשתו לאחר שהיא השתמשה במופלא הטווס בשביל ליצור את אדריאן. מרינט הסבירה לגבריאל את הטעות שלו וגרמה לו להבין שאין פתרון קסם שיתקן את הכל ושלכל משאלה יש השלכות, ואז הוא החליט לעשות מהלך אחרון ולהשתיק אותה בעזרת מופלא הדבורה ולהביע משאלה בעזרת המופלאים שלה. הפעם, משאלה אחרת לגמרי, להקריב את עצמו ולהחיות את נטלי שבאותו הפרק הייתה בקומה, גם היא בעקבות שימוש במופלא הטווס השבור בדיוק כמו אמלי, אמא של אדריאן. מרינט בספיישל לונדון החליטה לשקר לאדריאן וגם לכל העולם בשביל להגן עליו מהמציאות הקשה, והיא מסתירה מכל העולם את האמת שגבריאל אגרסט הוא מונרך, ואומרת שגבריאל אגרסט היה גיבור והוא הביס את מונרך למרות שהוא היה הנבל עצמו. בגלל זה, אדריאן מאוד מבולבל ומחפש למצוא את התמונה המלאה על אבא שלו. הוא זוכר את אבא שלו כאדם נוראי וקשוח, אבל פתאום חיפושית מתארת אותו כגיבור בעל לב טוב. במהלך העונה הוא מנסה להבין את התמונה המלאה של הקרב, ובפרק אל תורו דיפיה הדרה, מרינט מוצאת את הצוואה שגבריאל השאיר לבנו שבמכתב הוא מתוודה שהוא היה הנבל אש לילה והוא מבקש ממנו להמשיך את המשימה. מרינט מחליטה גם את המכתב להסתיר מאדריאן, ובסוף פרק 20 מחליטה להגן על המכתב ביו שלה. ראינו שבפרק 12 נהגת פזיזה הוא מדבר איתה לראשונה על אבא שלו. הוא יושב איתה ומדבר על ההבדל בין האישיות של אבא שלו לפי החוויות שלו איתו והסיפורים שהוא שמע מאנשים אחרים. אנחנו רואים פלשבק של אדריאן הורס את הפסל של אבא שלו שהוצב בכיכר דה ווג', וזה מאוד מעניין בגלל שתאו ברבוט אמר בפרק 9, מרגרסט, שהפסל הושחת והושמד, אבל לא ציפיתי שאדריאן בעצמו יהרוס את הפסל. הפסיכולוגית מציעה לו לשאול את האנשים הקרובים לאבא שלו על... זו ההצעה שנבחרה על ידי יאיר פריז כדי להחליף את הפסל שנהרס לזכר גבריאל אגרסט. בדומה להצעה הקודמת, הפסל ימומן על ידי גברת סרוגי, ותאו ברבו יהיה אחראי על יצירת הפסל. במחשבה שנייה, מיקום הפסל הראשון בכיכר פלאס דה ווז' לא היה ראוי לנוכחות של אביך, אדריאן. הפעם נמקם אותו מחוץ לבית העירייה בגובה של יותר מ10 מטרים. איך הוא היה, ואז התמונה של אבא שלו תתבהר. הוא מרכז את מרינט ונינו והם עומדים ליצור סרט דוקומנטרי שיתרכז באבא שלו. אדריאן קודם כל חוקר את נטלי. אדריאן מראיין את נטלי ואחר כך מציע שיעברו לקולגה של גבריאל, תומוי טסורוגי, אמא של קגמי, שאנחנו יודעים שלא הייתה סתם קולגה שלו אלא גם עזרה לו ליצור את טבות האליאנס ולהתקדם בתוכנית להשיג את המופלאים, אבל אדריאן לא יודע את זה. מרינט אומרת שתפגוש אותם אחר כך, והיא טסה בעזרת כוחות החלל שלה לבית שלה ומזהירה אותה לא לחשוף דבר על האמת, כי אם כן,
אדריאן יבין שהיא הייתה השותפה של מונרך והיא תישלח למאסר בגלל שיתוף פעולה עם נבל. כל השקרים האלה של מרינט מאוד מרחיקים אותה מהאמת, כל פעם עוד צעד. היא מנסה לעשות הכל בשביל להסתיר ולהגן על אדריאן, גם אפ זה אומר לחבל לו בסרט הדוקו. זה מאוד מזכיר לי את גבריאל, אדם שרצה לעשות הכל בשביל אשתו, גם אם זה אומר להרחיק לכת עם המעשים שלו. אדריאן ונינו מראיינים את גברת סורוגי, הוא מציע לראיין את לידי אמלי, דודה שלו ואימא של פליקס שבדיוק מתכוונים לעבור לפריז מלונדון. בינתיים, אנחנו עוברים לאמלי שמתכוונת לחתום על בעלות על הדירה. לפתע, לקוח נוסף הגיע והמתווך מתלבט למי להחתים על הדירה למרות שאמלי הגיע לפניו. הוא שואל את שניהם אם יש להם בעלי חיים בגלל שהכניסה לבעלי חיים אסורה בבניין. אמלי אמרה שהיא התלבטה לאמץ חתול והלקוח השני אמר שהוא שונא בעלי חיים ובעל הדירה הביא את הבעלות ללקוח השני. אמלי התבאסה אבל לא ברמה של אסון והיא המשיכה הלאה. היא מגיעה לראיון עם אדריאן בבית קפה כשמרינט תופסת אותה בדרך ומבקשת ממנה לשקר על התדמית של גבריאל ולהציג אותו כבן אדם טוב. היא לא מסכימה ואומרת לה שהיא לא יכולה לשקר לה ככה. מרינט מתחננת בפניה והיא מסכימה. בסוף הראיון אמלי מבחינה שהאיש שקנה את הדירה מסתובב עם כלב באמצע טיול ועכשיו היא מרגישה שזה ממש אי צדק. משתלט עליה הקומה והיא הופכת ללידי כאוס. אדריאן חושב אולי לפנות לחיפושית בשביל לקבל נקודת מבט אחרונה ואולי כמה פרטים על הקרב האחרון, ואז נינו מציע שישנה צורה לבר שריון ויקרא לה בעזרת הטלפון שנמצא במגן שלו. הוא מתקשר לחיפושית בזמן שמרינט באותו החדר. מרינט עומדת ומהר הולכת לחדר ומתקשרת לעליה בשביל לבקש ממנה ליצור אשליה של חיפושית שתשקר בשבילה. אני מזכיר לכם שעליה לא יודעת על האמת שגבריאל הוא מונרך ולכן היא אומרת לה שהיא לא יודעת מה שקרה בקרב ושהיא לא תוכל לספר לאדריאן. היא גם אומרת שהיא מתנגדת לשקר לו וככה להציר לו משהו שלא תואם למה שבאמת קרה. היא מציעה ליצור אשליה של מרינט בזמן שחיפושית האמיתית תופיע ותספר לו. מרינט מסבירה שבאיזשהו שלב אדריאן ירצה אולי לחבק אותה ואז הוא יגלה שהיא אשליה. עליה מסכימה לבקשה הזאת למרות שהיא שונאת לשקר ואני שואל את עצמי למה יש לה את כוח האשליה והשקרים אם היא שונאת לשקר. עליה יוצרת אשליה של חיפושית ומשקרת לאדריאן שהקרב מאוד מטושטש לה בגלל שהיא הייתה מחוסרת הכרה. Ladybug, you're the only person who witnessed my father's final moments. You told me that he sacrificed himself, but you never told me how he was heroic in his act. I mean, I just can't picture it. I understand. Look, the moment when your father faced Monarch before he passed is still a blur to me too. I was badly injured. But before I passed out, your father spoke to me. He told me that he hoped you could forgive him one day for being such a harsh father. He said that he loved you. לפתע רינה רוז' מבחינה בנבלית חדשה ואומרת באשליה שהיא חייבת לזוז. מרינט משנה צורה ורינה רוז' אומרת לה שלא תגרום לה לשקר פעם נוספת וזה קצת מלחיץ בגלל שעליה כבר גילתה בעבר את האמת בפרק 11, רבלייטור, ומאוד כעסה על מרינט ששקרה לאדריאן על דבר כל כך גדול ומשמעותי ולבסוף חתול שחור פיתח כוח חדש שגרם לה לאבד את הזיכרון הזה מרצונה. חיפושית עולה על תוכנית לעצור את לידי כאוס אבל יש בעיה קטנה, היא נמצאת בתוך בועת כאוס שהופכת כל אדם לנשלט שלה ליצירת כאוס בפריז. הם חושבים להסיח את דעתה עם אשליות של חתול שחור בתוך השריון ובין האשליות יהיה חתול שחור האמיתי התוך שריון, אבל בזמן שהוא השמיד את החפץ עם העקומה, בר שריון היה חייב להעלים את השריון וכמה רגעים לאחר שהוא השמיד את החפץ עם העקומה הכאוס השפיע עליו. Ladybug, hurry! Miraculous Ladybug! הוא השתמש בחתולגן שלו באופן מוגבר והתכונן להשמיד את פריז והפרצוף הקריפי שלו בצפייה ראשונה גרם לי להתקף לב, אני לא צוחק. זה הזכיר לי את חתול לבן ולדעתי הם רוצים להגיד לנו שיקרה משהו לחתול שחור בסוף העונה. ישתלט עליו הקומה או שהוא ירצה להשמיד את היקום, הם רוצים להכין אותנו לאיבוד שליטה. חיפושית מהר אחזה את העקומה ותיהרה אותו לפני שחתול שחור הספיק לעשות משהו הרסני והוא ביטל את החתולגן והמבט שלו ממש גרם לי להיות עצוב. הוא ממש פחד מהכוחות של עצמו. בסוף הפרק אנחנו רואים את אמלי ופליקס עוברים לפריז באופן סופי. אמלי
מעניין האמת תתגלה לאדריאן בתור עצמו או בתור חתול שחור. אדריאן מסיים לערוך את סרט הדוקו שלו אדריאן שואל את מרי נט אם היא יכולה לצייר דיוקן של גבריאל לפי איך שהיא רואה אותו, ומרי נט מתלבטת מאיפה להתחיל את הדיוקן. כאן נגמר פרק 22 לידי כאוס ומתחיל פרק 23 צער ננסי. מרי נט ואדריאן נמצאים בהפסקת אוכל בקפטריה ביחד עם נינו ואליה, ונינו שם לב שאחות של אליה, נורה, מאוהבת בעוזר שלה, טוויג. נינו מציע שיעברו להם להתקרב, אבל אליה מסבירה שבגלל החבר הקודם והרעיל שלה, היא לא רוצה יותר להיות במערכות יחסית, בעיקר לא לפני שהיא טסה לקורס קונג פוד בשנגחאי. מרי נט מציעה לעשות משחק של אמת או שקר ביניהם. אחד יספר משהו ואותו האדם יגיד אם הסיפור הוא אמיתי או שקר. אליה מדגימה למרי נט ואומרת לה שלה ולנורה אין את אותו האבא. מרי נט אומרת שזה שקר, אבל אליה חושפת לה שזה אמת. משפחת סזר אימצו את נורה, וכנראה אלה הבעיות במשפחה של אליה שבגללן היא הזכירה שהיא הלכה לפסיכולוגית. עכשיו התור של טוויג ונורה במשחק. I really like you, Nora. I'm devastated you're leaving, but I'm very happy you're embarking on this adventure in Shanghai. Fib. Wrong. Fib. Correct. אדריאן שואל את מרי נט לגבי הדיוקן שהוא ביקש ממנה לצייר של אבא שלו, והיא אומרת לו שהיא הייתה עסוקה בהמון דברים לאחרונה. אליה הולכת עם מרי נט לשירותים ושואלת אותה מה הבעיה שלה עם הדיוקן. היא אומרת לה שהיא יודעת שזה קשה להסתיר מכולם שהיא החיפושית ובמיוחד מאדריאן, אבל היא לא מבינה איך זה קשור לדיוקן. מרי נט מסבירה שזה מסובך מדי מזה, ושגם אם היא תספר לה זה לא ישנה כלום והיא עדיין תצטרך לשקר מכולם. אליה אומרת לה שהאמת תמיד יוצרת לאור והיא חייבת עם כל הקושי לספר לו את האמת שהיא חיפושית. אני מזכיר לכם שמרי נט לא סיפרה לאליה את האמת לגבי הנבל שהיה גבריאל, ובגלל זה יש ביניהן כל כך הרבה נתק לאחרונה, ואני כל כך מרחם על מרי נט. כשמרי נט חוזרת הביתה, היא מתחילה ביחד עם טיקי לעבוד על הדיוקן בסצנה כל כך חזקה של מרי נט עם המחשבות שלה מתלבטת מה הדבר הנכון לעשות. מרי נט אומרת לטיקי שהאמת נמצאת ממש על קצה הלשון שלה, והיא רוצה לספר לאדריאן את האמת על אבא שלו, אבל זה כל כך קשה לה. מרי נט מבינה שהיא רוצה ליצור לו תמונה אחרונה של גבריאל, איך שהיא רוצה שאדריאן יראה את אבא שלו בעין טובה כמו שגבריאל בעצמו ביקש ממרי נט. היא מצטטת את המשפטים שגבריאל אמר לה לפני שהקריב את עצמו, תוך כדי היא מזלזלת בזה ואומרת שזאת הייתה טעות אחת גדולה שהיא הקשיבה לו. היא מתלבטת איזה פרצוף לצייר לו בדיוקן. מרי נט מתלבטת אם לצייר לגבריאל את הדמות שהוא רצה שאדריאן יראה אותו בעזרת שקרים, או את איך שגבריאל היה באמת כאבא אכזר ונורא. You and I are the same, Marinette. You said it yourself on the final day we faced each other. We both want the same thing. We want Adrian to be happy. No, I'm not like you! I don't want to lie to him anymore! Marinette! היא שומעת רעשים מבחוץ ורואה שהשתלט שוב אקומה על נורה, גרסה משופרת של הננסי. היא רוצה להרוס את כל האהבה בפריז. מרי נט משנה צורה ומצטרפת לחתול שחור, בר שריון ורינה רוז'. חיפושית קצת מזדהה עם צער ננסי, כי אם היא לא הייתה מאוהבת באדריאן אולי לספר לו את האמת היה קל יותר ולא היה הופך למשהו אישי כל כך. היא מפעילה את קמע המזל ומקבלת כפפת אגרוף. זה מזכיר מאוד את כפפות האגרוף שהיא קיבלה בקרב הראשון נגד הננסי, שגם בו היא קיבלה כפפות אגרוף. היא מסתכלת על כפות הידיים של צער ננסי ורואה שאחת מהם סגורה, והיא מניחה ששם החפץ עם האקומה. ממש כמו עם לב אבן. רינה רוז' יוצרת אשליה של טוויז והיא מפילה את האשליה שלו מול צער ננסי. היא מנסה לתפוס את האשליה ומשחררת את החפץ עם האקומה בזמן שחתול שחור הורס את החפץ. זה מזכיר לי את הקרב הראשון עם וולפינה, שגם בו וולפינה יצרה אשליה של אדריאן והפילה אותו ממגדל אייפל. חיפושית מביאה לנורה את קמע הקסם ואומרת לטוויג כל הכבוד על זה שהתוודה באהבה שלו לנורה, כי בסופו של דבר האמת חייבת להתגלות. חיפושית עפה מהמקום בזמן שהיא בוכה וחתול שחור מבחין בזה. זה הרגע שבו היא מבינה היא חייבת לספר לאדריאן את האמת על אבא שלו, כי כמו שהיא אמרה בעצמה, האמת תתגלה בסופו של דבר.
מרי נט הולכת לאחוזה של אדריאן ואומרת לו שיש לה משהו חשוב לספר לו במטרה לספר לו את האמת ששורפת לה בכל כך. היא מסתכלת על הבובה שגבריאל הביא לאדריאן בילדות והיא מבינה שהיא לא יכולה ככה להפנות גב והיא חייבת להמשיך לשקר בשבילו. היא מחבקת אותו ואומרת לו שהיא אוהבת אותו. בסצנת הסיום אנחנו רואים את רינה רוז' יוצרת אשליה של הקרב האחרון של חיפושית שחורה נגד מונרך בשביל לנסות את כל המהלכים שיכלו לקרות בקרב ולהבין למה מרי נט כל כך מצולקת מהקרב הזה ואיך זה קשור לאבא של אדריאן. זה מאוד מפחיד בגלל שלאחר שהיא כבר גילתה בעבר את האמת היא מאוד כעסה על מרי נט ולא יכלה להתמודד עם השקר ולכן חתול שחור מחק לה את הזיכרון. אבל מאוחר יותר באותו הפרק היא אמרה לטריקס, למה שאני אשנא אותך, מרינה? היא בטח סוחבת על עצמה משהו כבד, טריקס. אני חייבת להבין איך לעזור לה. ועכשיו אנחנו רואים באמת את הפעולות והניסיונות שלה. אנחנו רואים שהיא באמת דואגת למרי נט, ועכשיו כשהיא באמת רואה כמה זה השפיע על מרי נט, כנראה התגובה שלה תהיה יותר מכילה ומבינה ופחות כועסת כמו בפעם הקודמת. שני הפרקים האלה מפתחים מאוד את הדמויות הראשיות, מרי נט ואדריאן בצורה קיצונית. מרי נט מרגישה שהאמת סוגרת עליה והיא חייבת לספר לאדריאן את האמת שאבא שלו היה מונרך, אבל היא מפחדת מההשלכות של זה והיא רוצה למלא את הבקשה שגבריאל ביקש ממנה לפני שהקריב את עצמו, ולכן היא מנסה בכל מחיר להגן על השקר הזה גם אם זה אומר לערב המון אנשים בשקרים שלה וליצור לאדריאן מציאות חדשה לגמרי שאבא שלו היה בן אדם טוב ולחבל בסרט הדוקו של אדריאן. אדריאן בעונה הזאת מנסה יותר לגלות את עצמו ואת התמונה המלאה על אבא שלו. הוא מרגיש מוזר בגלל שכולם מהללים את אבא שלו כמה מדהים הוא היה למרות שהוא יודע שהוא היה אבא נוראי, אבל הוא לא יודע שהאדם הקרוב ביותר אליו ברגע זה הוא האדם שמסקר לו ומנסה ליצור לאדריאן מציאות חדשה לגמרי. אנחנו קיבלנו השבוע בהפתעה את התאריכים לכל 4 הפרקים שנותרו לסיום העונה וביניהם גם 2 פרקי הסיום. יש לכם רעיונות מה יקרה בסוף העונה? תכתבו בתגובות. קיבלנו תקצירים של 3 מהפרקים. תקציר לפרק 18 המלכלכים, לאחר מסיבת פיג'מות מדהימה, מרי נט וחברותיה מתחילות לדאוג לקגמי. היא הופכת את עצמה את לי מבודדת יותר ויותר. הן נאלצות לעצור את החיפושים אחריה לאחר הופעתם של קבוצת נבלי על. האם חיפושית תצליח להביס את המלכלכים ולמצוא את קגמי בזמן? תקציר לפרק 24 מלכת אזור האימה, כאשר מרי נט מגלה שקלואי מתכוונת לחזור לפריז, היא מיד חוששת מהגרוע מכל. ניגוד סברינה, שבאמת מאמינה שקלואי השתנתה והפכה לאדם טוב יותר. אז מי צודקת? תקציר לפרק 25 פרוטוקול סודי, מרי נט מארגנת הפתעה לכבוד יום הולדתה של סבין. אבל במהלך התכנונים, דווקא היא תחווה יום מלא בהפתעות. ולא כולן יהיו נעימות במיוחד. אלה כל הרשתות החברתיות שלי. אני זמין באינסטגרם ובטיק טוק וכמובן ביוטיוב. בדרייב זמינים אצלי הפרקים המלאים בעברית וגם באנגלית עם כתוביות בעברית. כל הכישורים בתיאור. That's not it. If Bug Noir's there, it means Monarch can't be wearing the ladybug earrings. Marinette can't draw the portrait of Gabriel Grest because her secret has something to do with Adrian's dad. Mirage. I'll find out sooner or later.